Разведку делают наши альпинисты, да. И, соответственно, все это срезать всем в любой момент. И все это может летать. פעולה פה בשיפה היא פעולה משמעותית, מבצע נועז, תחבולני, מרשים ביותר עד כה, פגע במאות מחבלים, עצר מאות מחבלים והביא לפה נכסים מבצעיים ומודיעיניים גדולים. אנחנו ממשיכים בפעולה הזאת, ההובלה של המפקדים היא מצוינת ואנחנו נסיים את הפעולה הזאת רק כשאחרון המחבלים יהיה בידינו, חי או מת. הערכה רבה לכוחות, הערכה רבה למפקדים, תמשיכו קדימה, לא עוצרים לרגע. Разведку делают наши альпинисты, да. И, соответственно, все это срезать всем в любой момент. И все это может летать.